וואו, פנינה, רציתי להגיד לך משהו שממש ממש ריגש אותי. הייתי בכנס שאת ארגנת ביום שלישי האחרון בבני ברק. פשוט לראות אישה מהממת, חזקה, עוצמתית, שממש מהווה סמל ודוגמה למופת להרבה נשים אחרות. איזה כיף לשמוע אותך. בכלל, באופן אישי, אני אמנם הכרתי אותך ברמה שטחית, כשלמדנו במחזור י' ביחד, אבל עכשיו כל כך נהניתי לשמוע אותך, איזה יכולת ביטוי, איזה יופי את מעבירה את המסר, כל כך תמציתי וכל כך קולי הבול, ממש ממש מדהים. ובכלל, גם אני עכשיו בקבוצה בוואטסאפ, ואני רואה איזה הודעות את שולחת כל הזמן, מה עובד בפייסבוק, איזה לינקים, להעביר קישורים וזה. אני מבחינתי אומרת לך, מכירה אנשים בגיל שלך 50 פלוס, בקושי הם יודעים להעביר את האצבע שלהם על הפלאפונים החכמים, ואת אפילו באמת יותר ממה. אני בקטע הטכנולוגי עוד אני צריכה להשלים את הפער הזה. כמו רבי עקיבא, גם באמצע החיים לא נשאר תקוע איפה שהוא היה, את פשוט ממש, אני רואה בך דמות כזאתי, כזאתי אחת שמשאירה חותם, מצליחה לעשות ממש, להשפיע על אנשים אחרים, רק בזכות היותך את מודל לחיקוי, ממש ממש, אני... יש לי את הזכות להכיר אותך. תמשיכי להעיר לאנשים אחרים את הנשמה, ובעזרת השם תצליחי. ביי.